אם האוכלוסייה שנותרה אחרי הצלבנים בעיר הייתה האוכלוסייה שנקרא לה האוכלוסייה שאריתית, מה שנשאר מבין הנוצרים המקומיים שנשארו בירושלים, זה מתחלף. איפשהו החל מסוף המאה ה-13, ובעשר עת בראשית המאה ה-14, ועד לאמצע המאה ה-15, ירושלים הולכת וגדלה. הדבר המעניין והחשוב מבחינת ההיסטוריה של העיר, זה השיבה של מוסלמים לתוך ירושלים. בעצם אם אנחנו בוחנים את ההיסטוריה המוסלמית של ירושלים, אנחנו מחלקים אותה לתקופה המוסלמית הקדומה, שראשיתה בכיבוש של ירושלים במאה השביעית, ידי עומר בן חטב, וסופה בכיבוש הצלבני. במשך התקופה הזאת, הלכה וצמחה בירושלים אוכלוסייה מוסלמית. האוכלוסייה הזאת נטבחה. בטבח חסר רחמים בידי הצלבנים שנכנסו לעיר. המוסלמים לא הותרו לחיות בעיר. היו אנשים שנכנסו, היו אנשים אפילו פה ושם שהתפללו בעיר, יש לנו עדויות על כך, אבל מוסלמים לא חיו בעיר. ובכל זאת, נותרו דברים המשכיים מן התקופה המוסלמית הקדומה אל התקופה היותר מודרנית. בעיקר כיפת הסלע שהפכה להיות למקדש האדון הצלבני, שהצלבנים לא הרסו אותו, כי היו בתוך זה בית המקדש השני, ומסגד אל-אקצא שהפך להיות לארמון המלך הצלבני, והפך בזמן האיובים, הפך מחדש למקום התפילה. אז שני הדברים האלה, הסמלים החזקים של ירושלים, מקום העלייה של מוחמד השמיים, בכיפת הסלע ומקום התפילה, נותרו על מכונם, מה שנותן לנו אשליה של המשכיות. אבל אין המשכיות, כי ב-1099 חוסלה האוכלוסייה המוסלמית של ירושלים, והיא שבה לירושלים טיפין במהלך המאה ה-13, וביתר שאת במאה ה-14, שבה הוקם מחדש הרוב המוסלמי. אני אומר מחדש, למרות שאנחנו לא יודעים איפה ישבו המוסלמים קודם. ברור לנו שהמוסלמים ישבו איפשהו, סביר להניח שהם ישבו במקום קרוב להר הבית, אין לנו כך עדויות לא טקסטואליות ולא היסטוריות לאיפה ישבו המוסלמים. האם הם היו מעורבבים באוכלוסייה הנוצרית, הם לא היו מעורבבים באוכלוסייה היהודית, איננו יודעים. בכל אופן, בין 1280 ל-1450, הולכת ונוצרת דיפרנציאציה, הולכת ונוצרת הפרדה. היום אנחנו אוהבים לדבר על רבעים בירושלים, אבל הרבעים בירושלים זה קונספציה אנגלית, שבאה לרמז כאילו יש איזשהו סדר וארגון ושליטה מעל. בעצם בירושלים הולכים ונוצרים שני רבדים, ואחד נוסף שנכנס ביניהם. הרובד האחד הוא רובד המשכי, במפה שלפניכם זה כל הבניינים שמסומנים בצבעים כחולים וירוקים, צבעים קרים, שמסביב למצודה, זה האזור של הרובע הנוצרי והרובע הארמני של היום. הרובע הנוצרי והרובע של ארמניה היום מגיעים עד לשער שכם בצפון ולהר ציון בדרום, הם מגיעים מצד מזרח עד לאזור השווקים. זאת תמונה של איך שנראו המוסדות הציבוריים בעיר בשנת 1450. הקהילה המוסלמית הולכת ומייצרת רובע שהוא מסביב להר הבית. הוא מסביב לחומות של הר הבית, והוא הולך ומתרחב, הולך ומעמיק. זאת אומרת, וכאן הוא מסומן בכל הבניינים שצבועים בצבעים חמים, אדום, כתום, צהוב וכדומה. בשחור, הבניינים שמסומנים שחור, זה בניינים שסלאח א-דין בנה, או שסלאח א-דין הפך ניקס לטובת האסלאם, מבין הבניינים שנותרו מהתקופה הצלבנית. הר הבית, כאמור, נותר כמו איזשהו סוג של מנזר שמופרד מכל העיר. העובדה הזאת אפשרה לו להיות במשך כל ההיסטוריה, מזמנו של פומפיוס ועד לתקופה שאנחנו מדברים, עד למאה ה-13, אפשר להר הבית לייצר לעצמו איזושהי היסטוריה נפרדת. כל העיר נופלת והר הבית ממשיך להתקיים. זה צד אחד של העניין. הצד השני של העניין זה שהחומות האלה הם מכשול לאינטגרציה בין הר הבית לבין העיר. הבנייה של הרובע המוסלמי החדש בירושלים הייתה גם ניסיון לבנות מוסדות ציבור, מוסלמיים בעיר, אבל גם ניסיון לשלב את הר הבית בתוך מרקם החיים העירוני של ירושלים.
ליצור מצב שמוסלמי שגר בעמק התרפון איפשהו, לא יצטרך ללכת כל הדרך לצפון כדי להיכנס להר הבית. ליצור רחובות ומקומות חדשים שנכנסים להר הבית עצמו. עכשיו, תהליך ההתפתחות של הרובע המוסלמי, למרבה הצער, לא תוארה מספיק בספרות הכתובה. יש כמה עבודות מאוד מאוד חשובות, שכדאי אולי להזכיר כאן, עבודתו של בורגוין משנות ה-70, שמיפה ותיאר וכתב את ההיסטוריה של כל אחד מהבניינים הממלוכים בירושלים, הוא קורא לזה ממלוק ג'רוזלם, את עבודתו של נמרוד לוז, שיצא לפני שנים אחדות, שהוא מתאר בצורה יותר אנליטית את ההיסטוריה של ירושלים, וגם עבודותיו החלוציות של יוסי דרורי בעניין הזה. העבודה החשובה אולי היא של בורגוין, והיא מזכירה קצת את העבודה שהתייחסתי אליה בהקשר של ירושלים הצלבנית, את עבודתו של פרינגל. זה חלק מהמלומדות הבריטית המאוד מאוד רצינית וכבדה, שאפשר לקרוא לה מלומדות של היער. בורגוין, כמו פרינגל, לקחו בניין, וכתבו את כל הבניינים בעיר כסדרם, ואת כל המלומדות שיש לנו לבניינים האלה. מרוב עצים שיש שם לא רואים את היער כולו ואת תהליך ההתפתחות. גם הכותרת היא טיפה מטעה, ממלוק ג'רוזלם, ירושלים הממלוכית, והיא מתארת רק את הבניינים המוסלמיים של ירושלים הממלוכית. זה בעצם מוסלם buildings in ממלוק ג'רוזלם. כי ממלוק ג'רוזלם כללה גם עשרות בניינים נוצריים שאינם מופיעים במפה הזאת, אבל העבודה הזאת היא עבודה יוצאת מן הכלל, ומה שאני מתאר עכשיו זה איזשהו ניסיון לפרק את זה, לעשות דקונסטרוקציה, ולנסות לראות את הדברים האלה באופן סיפורי. אם אנחנו לוקחים את תהליך הבנייה של ירושלים המוסלמית אחרי התקופה הצלבנית, אנחנו מתחילים כאמור מהבנייה או מההשמשה של בניינים צלבניים בידי האיובים או הממלוכים הראשונים, מ-1187 ועד 1280 לערך. אנחנו רואים שהבנייה היא מאוד מאוד ספורדית, מבוססת על בניינים צלבניים, או על תוספות לבניינים קיימים. בעצם עד לזמנו של הסולטן הממלוכי בקהיר, קלאון ששלט בין השנים 1279 ו-1290, או בזמן בנו, אל-אשרף חליל, ששלט בין 1290 ל-1293, בעצם עד התקופה הזאת נבנו מעט מאוד בניינים חדשים בתולדות העיר. הממלוכים, שעליהם אפשר לשמוע בהרצאה של פרופסור ראובן אמיתי, שמתלווה גם כן להרצאה הזאת, מי הם היו, מה הם היו וכדומה. הממלוכים הקימו מעט מאוד בניינים עד לשנות ה-90 של המאה ה-13. שני השליטים שהזכרתי אותם קודם, קלאון ואשרף חליל, הם השליטים שהצליחו להביס בסופו של דבר את הצלבנים. אל-אשרף חליל הוא שכבש את עכו הצלבנית, עתלית נעזבה בזמנו, הייתה המבצע האחרון, הצלבנים עזבו את הארץ בזמנם ולא שבו עוד לעולם. זה צד אחד של התמונה. צד שני של התמונה, אנחנו רואים התחלה של בנייה בירושלים. בזמנם היו קיימות להר הבית בירושלים 4 כניסות. כניסה אחת היא כניסה דרך רחוב השלשלת, שעומדת על גבי הגשר הגדול מזמנו של אדריאנוס שמוליך לתוך העיר. פשפש נוסף נמצא בחלק הצפון מערבי של הר הבית, ושתי כניסות סמוכות נמצאות, אולי אפילו שלישית, אנחנו לא בטוחים, שתי כניסות נמצאות מצפון. כשאנחנו בוחנים, וזאת המטרה של הקטע הזה שאני רוצה לתאר כאן, כשאנחנו בוחנים את הבנייה של בניינים מסביב להר בית, לא באופן גיאוגרפי על פי המיקום שלהם, אלא באופן כרונולוגי. אני מנסה להציג כאן את הדברים לא בצורה שבורגוין הציג אותם, כלומר, בניין על פי המיקום שלו לאורך החומות, אלא לנסות לפרק את זה על פי התקופות של הבנייה. אז אנחנו רואים שבחלק הצפוני של הר הבית, בעצם 2 תקופות של בנייה. בחלק הצפוני של הר הבית, שכבר בתקופה הממלוכית המוקדמת, הייתה אפשרות להיכנס להר הבית מכיוון צפון, זה המקום הטבעי להתחיל לבנות בו את הרובע המוסלמי העתידי. במקום הזה היו 3 בניינים ציבוריים שהוקמו בתקופת האיובים,
או בתקופת הממלוכים הקדומים. אבל מרגע מסוים ואילך, משנת 1309, מעלייתו לשלטון בפעם השלישית, ואני מיד אסביר, של נאסר מוחמד אבן קלאון, נבנים בניינים רבים, לא פחות מ10 בניינים ציבוריים גדולים, שנבנים בחלק הצפוני של הר הבית. 3 עד 1290, ובזמן שלטונו של נאסר מוחמד אבן קלאון, בין 1309 ל-1343, תקופת זמן פחות או יותר דומה, מספר הבניינים שנבנה הוא פי 3 ממה שנבנה קודם. הבנייה בירושלים החלה בשלהי שנות ה-80 של המאה ה-13, והוא עצמה, כפי שהראינו בחלק הצפוני של הר הבית, עוצמה מאוד בין 1309 ל-1340, ימי שלטונו של נאסר מוחמד. אז הוא הוחל למעשה בבניית הרוב המוסלמי של ירושלים, כפי שמוכר לנו היום. בזמנו של נאסר מוחמד אבן קלאון, נבנתה המצודה, שוק עושה הכותנה, 2 בתי מרחץ ענקיים, כמה מדרסות חשובות, כולל תנקיזיה ובניינים אחרים, ובעיקר התחילו להשקיע מאמצים כבירים, בהתגברות על הפרשי הגובה הענקיים, בין הר הבית לבין העיר עצמה מצד מערב. בזמנו של נאסר מוחמד אבן קלאון, התחילו לבנות את הרחובות שמתחילים לטפס להר הבית מכיוון מערב, ולשם כך ולשם בניית הבניינים בגובה שבין הר הבית לרחוב, היה צורך בבניית מפעלי בנייה אדירים, שהתמכו בבניינים הכבירים שנבנו למטה, ויהיו מושתים על הסלע. זאת אומרת, כאן אנחנו רואים תמונה נוספת, שמראה על מפעלי הבנייה הכבירים של נאסר מוחמד אבן קלאון, שווקים, רחובות, מדרסות, סדרות עמודים, בנייה אדירה מכיוון הר הבית לכיוון מערב. כפי שאתם רואים את זה עכשיו, את קטעי הסרטים שאנחנו צילמנו בחפירות הכותל, שבהם רואים את כל הפודיומים העצומים האלה, שהיו מיועדים לבניית המדרסות האלה שמעליהם. כאן אנחנו רואים תמונה נוספת, התמונה של שוק עושה הכותנה, שמוליך מהגיא, מהתירופאון, אל תוככי העיר ירושלים. לידם נבנו בתי מרחץ עצומים, שזה בעצם הגלעין ההקמה של הרוב המוסלמי של ירושלים. נאסר מוחמד אבן קלאון גם תרם לביצור של ירושלים. אם בתקופה הצלבנית היה קיים בה רק מגדל דוד, ובתקופה הצלבנית השנייה, באותם 10 שנים שבהם היה כאן פרידריך השני פון הונשטאופן, הייתה מצודה קטנה, הוא הרס את כל השרידים הקודמים, והקים מסביב למגדל ההרודיאני, מגדל פצאל כנראה, הוא הקים את כל המצודה כפי שנראית היום. והתקין כתובת בכניסה, הכתובת הזאת נראתה עוד על ידי ון ברחם לפני מלחמת העולם הראשונה, אבל היא נעלמה מאז. הסולטן מצוין בכתובת הזאת כמי שהקים את המצודה של ירושלים. המצודה של ירושלים, כפי שאנחנו רואים אותה היום, בתמונות המרהיבות האלה שאתם רואים כאן, היא מצודה מראשית המאה ה-14. היא מצודה מוסלמית ממלוכית לחלוטין. יש בה קטעים קדומים יותר, כמו הבסיס של המגדל, מגדל פצאל, שכונה עד אז בשם מגדל דוד, או הצריח הטורקי שאתם רואים אותו עכשיו, שהוא צריח מהמאה ה-17, שנוסף למצודה בתקופה מאוחרת יותר. דבר נוסף מדהים שהתגלה בחפירות ארכיאולוגיות, בזמן החפירה שמתחת ליסודות של בית הכנסת בית יעקב שסמוך לכותל, מצאו החופרים, תאופיק דעדלה והר וברבה, מצאו במקום הזה בית מרחץ עצום מן התקופה הממלוכית, אחד משני בתי המרחץ שנבנו בזמנו של נאסר מוחמד אבן קלאון. הדבר החשוב ביותר, ושהוא מאחד ומגשר בין כל הדברים, הוא שבזמנו של נאסר מוחמד אבן קלאון, לראשונה, מאז שהאמות הפסיקו לזרום באמצע המאה ה-11, שופצו אמות המים לירושלים, והזרימו מים חיים לעיר. אני חוזר ואומר, בלי הזרמה של מים חיים לעיר מבחוץ, לכל עיר מזרח תיכונית, הגודל שלה מוגבל לאלפים לא רבים, 10,000, 15,000 אנשים
לא בתנאים של רווחה. הזרמת מים מבחוץ מאפשרת גידול במספר התושבים, ומאפשרת גם רווחה יחסית. נשאלת השאלה, והשאלה הזאת היא תמיד נכונה. האם העובדה שאנשים לא שיפצו את אמות המים בין 1150 ל-1320, נגיד לצורך העניין הזה, תכף נראה את הבעיות שיש לנו, האם זה נובע מכך שפשוט לא אכפת לאף אחד, או שלא היה מישהו שיעשה את זה, או משום שבמשך תקופה של 250 שנה אפילו, בירושלים הייתה בתקופה יבשה יחסית, למרות שהיו שינויים ופלוקטואציות, היו שנים יותר טובות, פחות טובות, אבל באופן כללי, אמות המים לא הצדיקו הזרמה של המים לעיר, משום שמעיינות שהזינו אותם היו יבשים בתקופת הקיץ. אני חושב שההסבר השני הוא יותר מתקבל על הדעת, והעובדה שהאמות חודשו נובעת מכך שפשוט אנשים שמו לב שיש הרבה מים, אבל יכול להיות שהיה מישהו שראה שיש מים, ומישהו שהיה לו מספיק כסף, מספיק יוזמה, כמו נאסר מוחמד אבן קלעון, הוא הורה להקים מחדש את האמות.